בסדר, אז אני עכשיו משחק... בסדר. עכשיו יונתן יראה לי איך משחקים בדבר הזה, אז... בסדר, זה משחק כזה קוראים גוגל פיוד. אם לא שמתם לב, כתוב ממש כאן. כן, נכון, בגדול. מה אז איפה שצריך לוחצים? לעשות כאן זה, מה אתה רוצה? שיש שאלות על אנשים, על שמות, או סתם שאלות? סתם שאלות. טוב, אני לוחץ פה, בסדר? כן. אז מה שאתה, זה יהיה לך קשה מה שכותבים באנגלית. מה שאתה אוקיי, אני רוצה שאתה תקרא לי. טוב. מה שצריך לעשות זה לכתוב מה שאתה חושב יהיה הכי פופולרי. אז מה כדאי לי להיות? מה כדאי לי להיות? מה אתה חושב שכדאי לך להיות? שכדאי לי להיות? כן, שכדאי לך להיות. חייל. חייל. נראה אם זה יקבל את זה. לא חושב שכתבתי הם חייל נכון? לא, אף אחד לא. זה לא... אופס, הקלטתי מהמשחק. טוב, אז נעשה עוד פעם. אוקיי. זה יהיה כיף להיות... צוללן, כי אתה רואה כל מיני דברים. לא. זה יהיה כיף להיות... צוללן. לא, משהו אחר. שבחרתי קודם. לא, אי אפשר. חייל? טוב. לא. ויבי. אתה. לא. הפסדת במשחק. זה יכול להיות אישה. אישה? לא שלך. מה שלי? אתה רוצה שוב את יונתן? כן, בסדר. בסדר, כן. רק רגע אני אגיד לו, בסדר? ביי. מצטער, אישה בטלפון. טוב, אז מה קרה? הפסקת, נכון? הפסקת? הפסקתי. תפסיק. טוב, אז מצטער שזה הוידאו ממש קצר. פשוט קרה תאונה. כן. אז נתראה בוידאו. תקלה, לא תאונה, תקלה. אבא. בוידאו אבא. אני אתראה בוידאו הבא. אם זה בכלל וידאו. כן.